רוצה לברך את כל אחי בית ישראל, כל העוזרים המסייעים בידינו. וכתר ועטרה על ראשי, אחי אהובי, הגאון הגדול, הרב חיים יוסף, שמשמור עליו, עם צוות העוזרים היקרים שלו, אחי וידידיי, כל בני הישיבה הקדושה, רב פעלים, כל רינה, המברכים היקרים, התלמידים היקרים, בסניפים של ישיבתנו הקדושה, רב פעלים, כל רינה, והמוסדות הקדושים והתוארים. אחי וידידיי ואהוביי, וחשובים לי, ויקרים לי כבנים, כל אלו שמחוברים ונמצאים סביבי במערכת של אמיר לארץ, שיזכו להיות שותפים יחד איתי, להקים את השכינה הקדושה, להפיץ את אורו יתברך בכל העולם, ויקיים בנו בכל הארץ יצא קווים, קווים של תורה וקדושה, ולפרסם את האלוקות בעולם, קצה תבל מיליהם, לחבר את כל כדור הארץ, להיות משכן להשראת שכינה, נזכה לשמח את הקדוש ברוך הוא, לעשות נחת רוח לפניו, להיטיב עם העולם, להיטיב עם האדם. שנה שהקדוש ברוך הוא ייתן לכל אחד שלווה גדולה. שנה שייתן לכל אחד שמחת חיים. שמחת זה לא פועל חיצוני, פועל פנימי שבוקע החוצה. שנה שייתן ברכה בפרנסה. שנה שייתן ברכה בבריאות של האדם. יישוב הדעת, שלוות נפש. הצלחה בחינוך הילדים היקרים. הצלחה בזוגיות יפה, שנה שלא יהיה רוח של מחלוקת באף בית מעם ישראל, שלא שום רוח של ויכוח באף בית בעם ישראל, שנה שכל זוג יכילו אחד את השני טוב, שנה שתשרה ברכה במעשה ידיכם, שנה שנזכה לגאולה השלמה ברחמים, תשרה ברכה במעשינו, בלימוד התורה שלנו, בזיכוי הרבים, בכל מה שנעשה שיהיה נחת להשם יתברך, נחת אוכל ליוצרנו, שנה שתתעשרו ותתברכו בכל הברכות, אמן, כן יהיה רצון. אני רוצה להוסיף ברכה מיוחדת לכל באי השיעורים שלי, בכל מקום שהם בארץ ובעולם, וגם כל הצופים והמאזינים, בכל הדרכים והשיטות. השם יגדל מעלתם, בזכות שהם עקבים בלימוד תורה איתי, הקדוש ברוך הוא יגדל את המעלה שלהם, יגדל את הכוח שלהם, ישמח אותם, יפרוק כל מועקה מליבם, כל שעבוד מעל הצוואר שלהם, הרווקים, הרווקות, זכו להקים בתים קדושים, אלו שעוד לא נפקדו בבנים זכרים, פקדו בבנים זכרים שקיימה, תהיה ברכה בפרנסה שלהם, בשמחת חיים, שנה טובה ומבורכת, וברוכים אתם להשם, עושה שמיים בארץ.